מדברים על תינוק בן שנה וחצי מנתניה שנשכח ברכב, או יותר נכון, נעל את עצמו ברכב, ונאמר, לא, לא מדובר באמת בשכחת ילד, משום שהאמא כן הבינה די מהר מה קורה לידה. הזעיקה מתנדב של עמותת ידידים, הוא חילץ את התינוק מאוד במהירות, הגיע מהר, הגיב מהר, עשה את הכל בדיוק כמו שצריך, כמובן שהעניין היה מאוד מאוד מלחיץ, אז חברת המערכת שלנו, אורנית אור, דיברה עם האמא. אני כולי בלחץ, עליתי בלחץ, הייתי על סף דמעות, ניסיתי להשאיר את עצמי חזקה. מה עובר לך בראש באותו רגע? שהוא פשוט יישאר שם, מי יחלץ אותו, מי יחלץ אותו, שהוא לא יש שם יותר מדי זמן, כל המחשבות האלה. את מרגישה רע עם עצמך, את מרגישה אשמה. איך השארת אותו? זה היה באמת עניין של שנייה שאת לא שמה לב וזה יכול לקרות לכל אחד. עזבתי הכל, ניגשתי למקום, פתחתי את הרכב, האמא הייתה מרוגשת מאוד. בידידים שווים ומזכירים לא להשאיר מפתח בתוך הרכב, כל עוד לא פתחנו את דלת הנהג. כן, אז אהרון כהן בהחלט הגיבור של הסיפור הזה, גם יום מאוד מאוד לא שגרתי עבורו, אבל עדיין, למזלנו... טוב שזה נגמר כך.